באנריה, וכפי שראיתם, חזי הראה לכם בצד שני את הנביאה שיש מעבר לכביש, שמובילה בעצם בתעלה ממש כאן, ופה אתם רואים את המים הצלולים, אין שום בעיה לשתות מהם, כן? והם נשפכים אל תוך הבריכה הגדולה הזאת, אבל חוץ מהיופי הנפלא שיש פה, וזה קדימון למה שהולך להיות בהמשך, אנחנו מסתכלים מאחורה, ואנחנו רואים תל כתום בראשו, מאוד מאוד תלול, ומי מכיר את המקום הזה, איך הוא נקרא? טיבנה. תל טיבנה, נכון מאוד, תל טיבנה. ומה הסיפור של תל טיבנה? אז לפני שנתיים, דוקטור דביר אביב, בעצם הסיפור מתחיל לפני 3 שנים, מתארגן לחפירות ארכיאולוגיות במקום, הוא מאוניברסיטת בר אילן, ביחד עם התלמידים שלו, והם מגיעים לכאן, ויומיים לפני תחילת החפירות, שכבר השטח מסומן ומסודר ומאושר, וכל הבירוקרטיה של חפירה ארכיאולוגית ודאי באיו"ש, איתם אוניברסיטת בר אילן. כל החפירות זה לא... קמת ארכיאולוגיה, עוד שנייה אני אשמור את השאלה הזאת. וכשכל הסטודנטים כבר פה ומתרגשים לקראת חפירה ראשונה באיו"ש על ידי האוניברסיטה מפה ולא על ידי קמת ארכיאולוגיה, הם מקבלים אמברקס ואומרים להם לא העונה הזאת, והם מקפלים את כל הציוד בגלל כל מיני בירוקרטיה. אני לא אכנס פה לסוגיות קרקעיות, פוליטיקה, אבל לא רק. האדמות האלה הן לא אדמות מדינה מוכרזות, זה אדמות סקר שהן לא שייכות למישהו פרטי, אז אומרים, רגע, איך אפשר לעשות בחפירות ארכיאולוגיות, כי זה אדמות סקר וכו'. חותרים את כל הבלגן הזה, ומתחילים עונת חפירות אחת שהייתה לפני 2 שנים, עונת חפירות שנייה שהייתה שנה שעברה, וממש בעוד כמה שבועות מתחילה עונת חפירה שלישית. אני ממליץ לכם בחום, למי שקצת רוצה להתחבר לרגבי האדמה, ואולי למצוא מטבע 2, להצטרף ליום עבודה, באים לפה, מסבירים לכם, מראים לכם לפי הגובה, הגיל והשרירים שיש לכם, יתנו את המשימה המתאימה. אם אתה יותר מבוגר זה טיטור, אם אתה יותר צעיר זה חפירה, אם אתה צעיר לגמרי ופוחז אז אתה מרים סלעים ענקים. החפירה הזאת בתל טיבנה, אני שואל את דביר אביב, למה דווקא פה? יש כל כך הרבה מקומות ביהודה ושומרון. אז מי שמכיר דביר, יחד עם חברו הטוב טאפגר, דוקטור, עושים סקר בכל אפרים. סקר זה אומר שאתה הולך בלי חפירות עכשיו, בודקים, מסתכלים, ממשיכים הלאה. יצאנו לא פעם ולא פעמיים לשמוע הדרכות מהם בעמיתים. סקר זה חלופה לחפירה. איך? סקר זה חלופה, זה הדבר... זה מה שעושים כשאין זמן ואין כסף וצריך לבדוק מה... ולעשות מהר. נכון? שמענו אותו באלי. נכון, לפני 2 שנים היינו בדביר, יש את זה גם ביות למי שרוצה לראות. ובואו נדבר שנייה על תל טיבנה. אז תדעו לכם שמתחילת המאה ה-19, תל טיבנה משמר לנו את השם תל טימנה. וטימנה, מה זה אומר לנו? בואו, איפה חתן התנ"ך העולמי? שמשון. טימנה? טימנה או טימנה? תמנע. לא, זה רק תמנע של שמשון. ותמנע, תמנע בהי. אתה זוכר את הפסוק? לא. אז אנחנו יודעים שיהושע הוא נקבר בתל תמנע, ובאמת תמנע צרח. נכון, תמנע צרח, והיה אמונה עד ממש בתחילת שנות ההקמה של המדינה, שמקום קבורתו של יהושע הוא נמצא בנקרופוליס שמול תל טיבנה. יש שם מערות קבורה מאוד מפוארות, לצערי היום הרסו הרבה מהם, עמודים, עיטורים וכו', שברו את רוב המערות קיימות, אבל את העיטורים כבר אי אפשר לראות, הרסו אותם. והיה אמונה שזה פה, היו מגיעים לפה, מדליקים נרות וכו', ביום פטירתו של יהושע בן נון. לימים זה עבר לאריאל, נכון? לימים זה עבר לאריאל, לכפר שנקרא כיפל חרס, שזיהו אותו בתקופה המאוחרת כמקום קבורתו של יהושע. ותל טיבנה הוא תל מאוד מאוד חשוב באזור הזה. קודם כל הממצאים שמוצאים בו מחפירות, 2 עונות חפירות, 10 מטבעות, הם היו בנווה צוף, ראיתי אותם, 10 מטבעות מתקופת ברזל אחד, יש שם ממצאים. ביום החפירות האחרות אפילו מצאו חרבות, עכשיו עושים להם בדיקות ותארך אותם. ובואו ננסה להבין שנייה מה החשיבות של המקום הזה. אז אני לוקח רגע מפת דרכים עתיקה,
איך? לא, בברזל לא היה מטבעות, אבל אני אומר, החפירות הארכיאולוגיות והממצאים שם הם, נכון, נוצאים מהתקופה הפרסית והלאה, גם מטבע מהתקופה הפרסית, אבל אני אומר, הממצאים הארכיאולוגיים של המבנים, של החרסים שיש, מגיעים עד לתקופת ברזל, אחת תקופת ההתנחלות ממש. בראש התל מוצאים מקווה טהרה ענקי, יותר גדול מהבור הזה שאתם נמצאים פה לידו, עם מדרגות שיורדות אליו. אתם מבין שזה לא משהו פרטי של איזה מישהו בבית, מטוייח כמו שצריך, כיסו אותו בחזרה, לא את כולו, אבל את כל את המדרגות וכולי כיסו. בואו נסתכל שנייה על הדרכים שמובילות לירושלים. אז ירושלים, הלב של כולנו, גם אז וגם היום, נמצאת כאן, ים המלח, ים התיכון, ואנחנו רואים את כל הדרכים העתיקות. עזבו אותי עכשיו כביש 6, חוצבים בהר, מבטרים, כל הדברים האלה. אתם רואים את המבטרים שיש פה מצד שמאל? זה לא דרך עתיקה, בסדר? זה דרך עכשווית. אנחנו רואים שאחת הדרכים שמובילות מאזור אנטיפטרוס, נכון, מי בעצם אנטיפטרוס, מהשפלה, לכיוון ציר השישים, הישן, הדרך אל מבוא השמש שעולה לירושלים, עוברת דרך תל טיבנה, דרך המקום הזה. ואז אתה אומר עצמך, רגע, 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 כשאני בעידן העתיק רוצה ללכת למסע של שבוע, שבועיים, שלושה, אני לא צריך לא בנזין 98, ואפילו לא עמדת התנה חשמלית, מה אני צריך? מים, תודה רבה, מי אמר? מים. ואנחנו מסתכלים פה, וואלה, יש, מסתכלים עוד כמה מטרים איפה שהיינו, יש, מסתכלים איפה שהגענו, יש. אז אם אני על חמור, אם אני על סוס, אם אני עם כבשים, זה הדלק שאני צריך בדרך. אם יש גם קצת קש וגבבה, בכלל עשינו עסק. ואם יש תהנים בעונה, קרות, טריות, אני מלך, מלך. זה ממש מסע תענוגות. אז זה אחת החשיבות של המקום הזה של תל טיבנה, תל מרכזי שנמצא פה בדרך. דבר נוסף, הם לא עשו את הפרנסה שלהם מעולי הרגל. גם, לא רק. כי הם ישבו על הכביש. גם, לא רק. תחשוב, יש לך פה מים. יש לך פה אדמה פוריה בעמקים. אמנם זה לא כמו השרון, אבל עדיין אפשר לגדל פה. דבר נוסף, לכל עיר, גם היום, יש את הדאונטאון, מרכז העסקים. יש את הבית כברות, אז אנחנו רוצים את הבית כברות תחת לכפר שמה. ואנחנו לא נראה אותו כי אנחנו יורדים פה בתוך הוואדי. ויש את האזור תעשייה. מקומים. האזור תעשייה. כשאני מסתכל פה במרחב, אז אזור התעשייה של תל טיבנה נמצא ממש פה, במרכז היישוב נווה צוף. החובלתה. אני מאוד מאוד ממליץ, מה? חובלתה. נכון, בחובלתה יש אתר שפרופסור זוהר אמר, קורא לו יוליסטון, עוד שניה נסביר למה. וזה אתר ייחודי בעולם, יש אולי עוד שניים או שלושה כאלה. אנחנו רגילים למקומות שבהם מכינים יין יקבים שהם מלבניים או מרובעים גדולים, דורכים את הענבים, נכון? יש לנו בור שיקוע ואוספים את היין, ועם ישראל חי ולחיים. אבל שם יש דבר מאוד מאוד מוזר, אני ממליץ לכם גם שתחזרו ברכבים, תקפצו שנייה אחת, זה בתוך היישוב, קל פשוט להגיע. יש על הרצפה עיגולים, עיגולים בעובי של נגיד 3 סנטימטר בסלע, 3-4 סנטימטר, עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול, ובקצה כל עיגול, זה בשיפוע, יש בור קטן, בור קטנטן. ואתה אומר לעצמך, רגע, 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 מה זה? חייזרים נחתו פה? או, אז זה הסבר הרציונלי, שחייזרים נחתו, אבל כשאנחנו רוצים לעשות בדיקה ואנחנו אומרים, רגע, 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 מה עושים? מה עושים במקום הזה? אם אני רוצה לעשות יין, הרבה יותר יעיל זה לעשות בתוך היין צימוקים המתוק. אגת, נכון, אגת הזה. ואז אני רוצה להסביר באחד המאמרים שלו, פרופסור זוהר אמר, שהיין הזה נקרא יוליסטון. מה זה הליוסטון? הליוסטון. מה זה הליוסטון? זה שם, אל השמש. מה עושים? התהליך הוא כזה. בוצרים את הענבים. לא מואחים אותם, לא עכשיו מוצאים מהם תמיד, שמים אותם בסלע הזה שהשמש כופחת עליהם והופכים אותם, ככה במשך 3 ימים. התהליך שקורה בענב הוא כדלקמן. הנוזל שיש בו, כמות הנוזל שיש בו, היא לאט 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 מתעדה.
כן? זה תהליך שעושים בעצם כמו שעושים צימוקים, כן? לאט לאט. עכשיו אני אשאל אתכם, בתוך הענב יש לנו נוזל ויש לנו סוכר. הסוכר הוא הופך אחרי זה לאלכוהול. כשהנוזל ירד לי, אחוז הסוכר עלה או ירד? עלה. לא, הוא לא השתנה. שום דבר לא השתנה בו. ביחס למים, לנוזל שיש, יש פחות נוזל. אחוז הסוכר לא עלה. אם אחוז הסוכר נגיד היה X אחוז, הוא נשאר אותו דבר. אבל היחס עכשיו בין כמות הנוזל לכמות הסוכר עלה. ולכן, אחר כך, כשאני לוקח את היין הזה, את הענבים האלה, ועכשיו מפיק מהם יין, אני מקבל, חבר'ה, איך אומרים אצלנו בתימנית, סיוס נרושים מרספובליק ספבור דוואי. זה יין אכול שקשוקה, כן? הוא מאוד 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 חזק, מאוד מאוד איכותי, מאוד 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 טוב. ונשאלה השאלה, רגע, למה להשקיע כל כך הרבה? אחת התיאוריות מאוד מעניינת, אומרת הדבר הבא. כשאני בדרך לבית המקדש, ונגיד שיש לי ענבים, קשה מאוד להביא ענבים מעכשיו הגליל, לירושלים, או מהשפלה לירושלים. הם מתשתקמקו בדרך, אין לי מקרר, אין לי עכשיו מכונות קירור. אז אני פודה אותם בכסף, אני פודה את הדבר הזה בכסף. אם אני רוצה לבוא עכשיו לירושלים, לא עם בקבוק יין של זה, עם בקבוק יין, אתם יודעים, של the best, אני יכול לקנות פה את הליסטון הזה, מפה יומיים הליכה אני כבר בירושלים, כן? דרך בטל, ביטל, זה, כבר בירושלים. ולכן אולי היין האיכותי הזה נמכר פה כדי לקחת אותו ולמזוג אותו באהבה לכל האנשים שאתה פוגש בדרך או כדי לשמוח איתו. מי שהיה פה בטיול עם חזי ליד בית אל, אז ראינו שמה במעיינות של בית אל שני דרכים רומיות, אתה זוכר? אחת עליונה ואחת תחתונה. שם זה עצמנו, מה צריך פה את הדרכים האלה? שתיים, אחת יד, זה השקעה מטורפת. וזהו בדיוק הדרך, כשמסמנים אותה, אל תחשבו על הכבישים שיש היום, שמפה ממשיכה ומגיעה לבית אל, ויש לנו את הציר האיטי של אלה שהולכים עם מצון ועם הילדים לאט לאט, ואת ההייווי, את הכביש המהיר, של אלה שלא צריכים את המים, שיודעים לרוץ, צעירים, חיילים, לא משנה, שיכולים לרוץ למעלה ולא מתעכבים בפקקים בדרך. אז זה חלק ממערכות הדרכים שיש פה, אפשר לדבר רק על תל-טיב משעתיים וחצי, אבל אנחנו צריכים גם ללכת. אז שתיתם קצת? עידו, כן. גם לפי המשנה, כן. מתואר, זה שתי ערים שלדעתי עברנו דרכם, בית רימה ובית לבן, שמשם היו מעלים תקנים כאילו, או יין לירושלים, בבית המדרך. אמת. והן קרובות, נכון? נכון, לא רחוק מפה. לדבר על זה אני לא... לצערי אנחנו עכשיו יורדים לתוך הוואדי, אז לא נוכל לצפות על האזור. מה שמייחד את האזור... מה היה הדבר הזה? יש שני סנדלים, נכון? זו? כן. אנחנו מתקדמים בנחל החכים, מרחוק רואים את עופרים בית אריה. ועד החכים ועד החכים ועד החכים פה מתחברים נחל שלו ועד החכים בית אריה פה למעלה פה לכיוון גואל.